הנושא העפלה מאיטליה, המרואיינת איה מאיר פינקרפלד, המרואיינת ננה נוסינוב, תאריך 18/10/1966. עד כמה שידוע לי מעדויות קודמות שלך שקראתי, את הגעת לאיטליה בספטמבר 45 באונייה פייטרו. למעשה אלה החודשים הראשונים שלאחר המלחמה ורק תחילת הפעילות באיטליה. והייתי מבקש ממך שתתארי לי במידה שאת זוכרת את מצב הקשר אז, את מספר הגידונים, את מיקום התחנות ותחילת פעילותך שם. טוב, צריך לומר, את אמרת נכון שזה היה זמן קצר. אמרת נכון שזה היה זמן קצר אחרי סיום המלחמה, ועצם העובדה הזאת הייתה עוד מורגשת מאוד גם באיטליה, ואני חושבת בכלל באירופה, ואולי זה גם צבע קצת את האווירה שהייתה סביבנו שם. תחנות לא היו הרבה, הייתה תחנה אחת במילאנו, בתוך מילאנו, בדירה סחורה. אני לא יודעת הרבה על התחנה הזאת, מפני שבאותו זמן שבאתי, השתדלו לשמור שלא יבואו לשם אנשים חדשים, כי חששו שעומדים אולי לתפוס את התחנה הזאת. עבד בה משה ירושלמי, שלי נדמה שהיה מקים השירות הקשר באיטליה, יחד עם רנן רובינשטיין שהיה בונה הכלים שעליהם עבדו. אלה היו כלים קטנים ופשוטים בהשוואה לכלים שעובדים איתם היום, אבל על זה הטכנאים יכולים לספר יותר ממני. קשרים רבים לא היו, היה עוד אברהם רייס, שהוא היה גם הקשר על האונייה פייטרו, אם אני זוכרת נכון, והיה עוד יואש צ'אטו שבא יחד איתי, וגרשון שגם הוא בא יחד איתי לאיטליה. לי נדמה שאלה היו פחות או יותר כל הקשרים שהיו באירופה בתקופה ההיא, שכולם אולי חוץ מ... אברהם רייס היו אנשי פלמח. אני לא זוכרת כעת אם אברהם רייס היה מהפלמח או מהחיילים, חוץ ממשה ירושלמי. כלומר, מילאנו הייתה תחנת הקשר העיקרית באיטליה, ונועדה להתקשר גם עם האוניות וגם עם תחנות קשר אחרות. למעשה, תחנת הקשר העיקרית הייתה התחנה בארץ. אני לא חושבת שאז היו כבר תחנות, אני לא יודעת מה עם תחנות הבריחה, אבל גם באירופה רשת התחנות לא הייתה כל כך מפותחת כמו שהייתה שנה אחר כך למשל. התחנה בברי אני חושבת שכבר הייתה קיימת, אבל היא לא תמיד הייתה בשימוש, אם אני זוכרת נכון. ידוע לך מכאן השיגו את המכשירים, אם זה היה נניח מבצעי סחיבה מציוד הצבא הבריטי או מתוך יחידה 544, או קניתם או בניתם? עד כמה שידוע לי, המשדרים לפחות היו העבודה של רענן רובינשטיין. על המקליטים אני לא זוכרת ואני לא יודעת מספיק. ואתם הייתם גם מרכיבים את המשדרים לאוניות? כן, רענן הוא שהיה אחראי על המכשירים. שוב, פרטים מדויקים, אני חושבת שלא אני המקור. טוב, הייתי עכשיו מבקש ממך לספר על הגעך למילאנו וכיצד פגשת שם את יהודה רזי. אולי אני אגיד קודם שהפגישה הראשונה שלי עם אנשים שעבדו בשביל עלייה ב' באיטליה הייתה בעצם בדרום איטליה, כשהאונייה שהגענו בה עלתה על הסרטון ואנחנו היינו צריכים לחפש את החוליה שחיכתה לנו או שהייתה צריכה לחכות לנו על החוף, כשחשוב שלא נתפס או כשנגיע למקום המיועד. ואלה היו החברים מיחידת החיילים, מיחידת נהגים, שהם היו צריכים גם להעביר אותנו צפון עלי מילאנו, וגם עשו את זה. אני נסעתי אז 3 ימים ו3 לילות רצופים מדרום איטליה, מסנטה מריה דה לאוקה, שהיה שם המקום, עד מילאנו, מפני שהיה אז תחילת החורף, היה שיטפון, וחלק מן הגשרים היו עדיין הרוסים אחרי המלחמה, והגשרים הרזרביים נשטפו. הפגישה הראשונה עם אנשים שכבר עבדו באיטליה הייתה כמובן נלהבת מאוד וחמה, ואני חושבת שהייתה הרגשה טובה, הדדית, כללית. אני חושבת שאז היו כולם די שותפים בהרגשה הטובה של העבודה בעלייה, ו...
לא, אני לא חושבת שהיו אז בעיות מיוחדות של, של יחסים או משהו שהתערב בהרגשה של עצם העבודה. כלומר, אתם שהייתם, נאמר, בין הראשונים שבאו מהארץ, לא הרגשתם כזרים בגרעין הראשוני הזה של החיילים שהתלכד סביב יהודה רזי? אני חושבת שאפשר להגיד שלא הרגשנו, שלא הרגשנו זרות, אם כי אולי היה יותר קשר, יותר חברות, פשוט גם ההיכרות הקודמת והמקור המשותף. כיצד נפגשתי עם יהודה רזי, ואם את יכולה לומר כמה מילים על דמותו במידה שהכרת אותו שם? האמת שאת הטוב בעצם, אני צריכה להגיד שהפגישה הראשונה הייתה די מפתיעה, מפני שהוא הזכיר לי שהוא בעצם מכיר אותי מפגישה קודמת שאני לא שכחתי כל כך טוב. התברר שבזמן שהוא הסתתר בתקופת המשפטי הנשק הידועים של סירקין ורייכלין, הוא הסתתר בבית של דודתי שהיה בעצם באותו בניין שבו גרו הוריי. וקרה שאני פעם נכנסתי לדירה והוא, שבדרך כלל הקפידו להסתיר אותו, הוא היה הסתובב בבית ואז הוא ראה אותי והוא הכיר אותי אחר כך באיטליה. אני לא זכרתי את זה, אבל כמובן שזאת הייתה פגישה די מרגשת. לי עצמי לא היו שום תעודות או תעודות זיהוי כשהייתי באיטליה, מפני שאנחנו באנו כמעפילים לאיטליה, והמצב הזה היה לא כל כך נעים ולא כל כך רצוי בתקופה ההיא, ואז סידרו לי תעודה של פליטה יהודייה, והשם שלי אז היה, אני חושבת, איה ברגמן, וכאילו הכיסוי היה כאילו שאני הבת של יהודה, שהיה שמו יהודה ברגמן, ואז כאילו הייתי ביתו. אני זוכרת שהעניין הזה עורר קצת הרגשות מעורבות, מפני שמצד אחד אני מתארת לי את עצמי בתקופה ההיא ובגיל ההיא, שרציתי להרגיש את עצמי די עצמאית, ופתאום אני צריכה להיות נתונה לאיזה שלטון של אב חדש. ולדוגמה, אני נזכרת במעשה שיהודה החליט שכדי להסוות אותי יותר טוב, מפני שאני לא ידעתי בעצם ממש שפות יהודיות, אמנם אני קצת יודעת פולנית, אני מבינה יותר, אבל הדיבור שלי הוא חלש מאוד, ואני לא יודעת בכלל יידיש, חושב שצריך להסוות אותי ולקנות לי איזשהו כובע ברט, והוא חשב שכל האיטלקיות או כל הנשים הצעירות שולחות שם לובשות כובע, אני לא חשבתי כך, אבל הייתי מוכרחה להיכנע ולחבוש את הכובע הזה. בעיות אחרות מיוחדות של יחסים, אני לא יכולה להגיד שום דבר, בדרך כלל הייתה הבנה יסודית, הרבה בעיות לא היו, זו הייתה תקופה שעוד לא התחלתי לעבוד, כי אז חיפשו מקום לתחנה החדשה, וכמו שאמרתי, לתחנה הישנה שעמדה בסכנה, לא רצו לסכן אנשים חדשים, כך ש אומנם לא היו לי הרבה חובות, אבל גם לא הסתובבתי הרבה בעיר ולא היה משהו מיוחד. ראית את יהודה גם ביחסו, זאת אומרת בעבודה שלו, מה היו יחסיו לאלה שעבדו איתו? היה מפקד רגיל או שהוא רצה לעבוד יותר לבדו בשיטת האימפרוביזציה או ששיתף אחרים? מה היה יחסו לאחרים או מה הייתה דמותו כפי שהתתארה אז? יותר הרפתקן או יותר המפקד? אני לא חושבת שאני יכולה הרבה למסור על זה, מפני שאני חושבת שחלק גדול מן התכנון והביצוע של העבודות נעשה באמת בצוותות הקטנות ככל האפשר, ודברים שלא הייתי מעורבת בהם, פשוט לא הייתי מעורבת בהם. אבל אין ספק שהוא היה איש בעל רעיונות מפתיעים לפעמים, שאולי הם גם ש נתנו לו את השם של הרפתקן. אני לא התרשמתי שהוא הרפתקן במובן המקובל של המילה, אלא שהיו לו באמת הברקות יוצאות מן הכלל, והוא סיפר לנו גם על סיפורים מקורות חייו בעבר שהעידו על זה, והוא היה גם נועז מאוד, היה לו היגיון טוב. אני חושבת שהוא לא, אולי הוא לא, בגלל ההיגיון שהוא שמח עליו, וגם האינטואיציה המצוינת שלו, וגם הביטחון שלו שהוא יודע להעריך אנשים ומצבים,
אולי הביאו לזה שהוא היה נוטה, אולי לא צריך לומר לכפות את רצונו, אבל בכל אופן היה לו קשה לראות שמישהו לא מקבל או לא רואה את הדברים כמו שהוא רואה אותם, וזה אולי הביא לקשיים, שלא, אפשר להניח שלא כל אחד רואה ומעריך או מתכנן בדיוק כמוהו, אבל שוב, פרטים קשה לי לומר זה, רק אם אני מנסה לראות ולשחזר את האווירה סביב כמה דברים. אבל אני בדרך כלל יכולה לומר שהייתי מאוד בצד ולא הייתי במרכז התכנון של של הפעולות או של המבצעים הנועזים, כך שאני לא יכולה להיות מקור. את מי מהפעילים הכרת שבאת אז למילאנו? הכרתי בעיקר את ישראל ליברטובסקי, את שלהבת פרייר, את אליעזר ביגר, וכמובן עוד מן החיילים היה יוחנן זייד, היה אבו, היו עוד רבים, קשה לי כעת לזכור בדיוק. ואת אנשי הפלמח, עד הסירני, כן, גם כן, אבל אני חושבת שבתקופה הראשונה שבאתי, היא הייתה מחוץ לעיר. אחר כך כמובן פגשתי בה, אבל אני כבר לא הייתי בעיר, וגרתי בתחנה שהייתה אחר כך, קראו לה מרים, זה היה בטר מדימירדולה, זה לי נדמה מדרום למילאנו, על דרך פביה, אחרי סנטנג'לו. ואז אני התראיתי איתה רק לעתים רחוקות, אני הייתי מגיעה העיר. עכשיו הייתי מבקשת אם את יכולה לתאר קצת את התחנה, איך היא הייתה, מה היה מבנה, איך התקנתם שם את המכשירים, מה היה דרך העבודה בה ודרך ההתקשרות עם הארץ, ואיך התחלת בכלל לעבוד בקשר שם. התחנה עצמה הייתה, היה בניין גדול של חווה שהייתה עזובה עד אותו זמן, וילה גדולה שעל ידה היה גם אסם עזוב, והיה בוסטן גדול של פירות, גם הוא היה מוזנח. לפי שסיפרו לנו, בזמן המלחמה ישבו שם חיילים סלובקים כנראה, של הציר כמובן. אנחנו באסם באמת פעם מצאנו איזה שם מעטפות, שיריות מאז, אבל האמת שאנחנו לא כל כך חיפשנו ולא כל כך חיטטנו במסגרות העבר האלה. האוכלוסייה של הווילה הזאת הייתה קטנה, הווילה הזאת הייתה אומנם גדולה על גבעה, מבודדת מיישוב איטלקי. היישוב הקרוב היה טרמידי מרדולה, זה היה מקום של מעיינות מרפא, שגם הוא היה עזוב למעשה, ורק בסוף התקופה שישבנו שם התחילו לחדש אותו ולשקם אותו, ואז ישבה שם רק משפחה אחת של השומר של אותו מקום. יותר רחוק היה כפר, אני לא זוכרת כעת את שמו, ששם גם היינו יוצאים לקנות את המזון שלנו. גרנו בבית, הייתה תקופה שרענן רובינשטיין בא גם הוא לגור באותו הבית, והייתה לו שם גם מעבדת בניית כלים, אבל זה היה רק חלק מהזמן שבו אני הייתי. אני חושבת ששאר הזמן הוא היה או בברי או במילאנו, אני כבר לא זוכרת. חוץ ממנו אני הייתי הישראלית היחידה באותה תקופה, ואיתי ישבו באותו בית כמה מן היהודים, ניצולי השואה, אנשים צעירים שנבחרו על ידי האנשים שלנו לשבת שם, אנשים שהיו מהימנים בעיקר, וגם כאלה שחשבו שהם יכולים קצת לעזור בעבודה, אבל בעיקר גם לשם כיסוי, כדי שהתחנה לא תהיה ריקה מדי, זה היה בית ממש ענקי. היו שם רוב הזמן 4-5 אנשים יחד איתי, ביניהם היה לובקה, נער בן 15-16, היה גם כן טכנאי אלחוט שעבד יחד עם רענן. הייתה גם חווה בלאו, היה צבי קרפ, והם היו הצוות העיקרי, והיו משך הזמן גם עוד אחרים. חווה בלאו גם מהפילה? כל החברים האלה היו מיועדים לעלות ארצה ועלו כמעפילים,
ואפשר לומר שהם בעצם היותם שם, העלייתם לארץ נדחתה, אבל הם הסכימו להתנדב ולהישאר לעבוד איתנו, אפילו במחיר הדחיית העלייה שלהם. הם כולם עלו כמעפילים יותר מאוחר. חלק מהם עלה עוד בזמן שאני נשארתי, חלק, אולי כולם. לובקה היה, כמו שאמרתי, נער, אני לא זוכרת את גילו המדויק. הוא היה מניצולי הנערים שהיו יחד עם הפרטיזנים ביערות ברוסיה, כמו שהוא סיפר. הוא לא היה דברן ולא סיפר הרבה על עברו, אבל אני ידעתי שהוא איבד את כל משפחתו, והוא זכר בעיקר את אחותו שהייתה קצת גדולה ממנו. הוא היה מאוד עצוב, מדוכא. בקושי מצא לו חברים, והוא בעצם התיידד כמעט רק איתנו. הוא היה בעצם עם רענן וקצת גם איתי, אבל הוא היה די מר נפש. הוא עלה ארצה, הוא רצה מאוד ללמוד, לא היה לו יסוד, בגלל המלחמה הוא לא הספיק ממש ללמוד הרבה, חוץ מכמה כיתות ראשונות של בית ספר עממי, ו העובדה הזאת הציקה לו מאוד, שהוא היה נער מאוד מאוד מוכשר, והוא היה צמא ללימודים טכניים, בעיקר באמת רדיו. לי ידוע שהוא עלה ארצה והיה פה כמה זמן, אינני יודעת כמה, הייתה לו מחלת עיניים קשה שנתגלתה כבר אז, כן, צריך להוסיף שהוא היה גם מיודד מאוד עם משה ירושלמי. מחלת העיניים שלו נתגלתה כבר אז, ומשה דאג לו אז לטיפול עיניים. אני חושבת שהמשיכו את הטיפול כאן. הוא, עד כמה שידוע לי, הוא נסע לארצות הברית להמשיך את לימודיו, אבל פרטים לא ידועים לי. משה ירושלמי ורענן כאילו אימצו אותו והשתדלו מאוד מאוד לעזור לו. שאלת על הקשר עם הארץ. אני לא זוכרת איך בפעם הראשונה התקשרתי עם הארץ, אולי זה קצת משונה, אבל אני זוכרת את הפעמים הראשונות ששמעתי את כל איטליה בארץ עוד לפני שיצאתי, וזה היה כשעבדתי בתחנת קשר בעין חרוד, בתחנה של הפלמ"ח שהייתה יחד עם תחנה של הארגון, של ההגנה של אותם, הם השתמשנו באותו חדר, באותו המכשיר, ואז העובד שהיה שם, העובד שהיה שמו נבל, אני זוכרת בסודי סודות פעם נתן לי להקשיב לתחנה מסוימת ואמר לי, את רואה, זאת היא התחנת חוץ לארץ, וזה היה ממש ביראה ובקדושה שהוא גילה לי את העניין הזה. אז התחלנו לשמוע שיש תחנה בחוץ לארץ, וזה היה, אני חושבת, מסעת נפש של כל הלחוטאי בארץ לנסות להגיע לשם, ואני חושבת שאני עצמי הגעתי קצת בנס לאיטליה. עצם העבודת ההתקשרות עם הארץ הייתה באותה תקופה קשה מאוד, מפני שהמכשיר שלנו היה די חלש, ובחורף היו לפעמים תנאים אטמוספריים קשים מאוד, שלי נדמה עד היום שהיו פעמים שההתקשרות הייתה ממש אומנות, ואפשר להגיד להטוטי קומוניקציה, מפני שלא פעם היינו צריכים לעבור מגל לגל בלי לשמוע את בן שיחנו שבצד השני, ולנסות לנחש ולהעריך לאיזה גל הוא יכול לעבור, או באיזה גל הוא יכול לחשוב שאני אשדר, כדי שבסוף נתקשר לפעמים קשר ניתק וחודש רק אחרי שעה או יותר, ואפשר היה להמשיך את ההידברות. לפעמים היינו מבלים ככה לילות שלמים, אבל למרות הקושי אני חושבת שאהבנו מאוד את העבודה, וגם הייתה הרגשה לעתים די אישית של שיחה, מפני שבין האלחוטאים היה גם ידוע ומוכר לפעמים כתב היד, אם אפשר לומר ככה, של בין השיחה ששידר בצד השני, פשוט לפי הקצב ואופן השידור הכרנו לפעמים הכרנו קודם את סגנון השידור ואחר כך את האיש בעצמו, וכמובן שבשבילנו הקשר לא רק היה אמצעי להעברת המברקים, אלא באמת הייתה הרגשה של התקשרות.
מה היו הסימנים? היה משהו עם תקליטים, אבל לא זוכרת את זה בדיוק. זכורים לך שידורים מיוחדים או ידיעה על... על מאורעות מיוחדים, אני מדברת גם על מאורעות בארץ שבוודאי קיבלתם אותם באמצעות תחנות הקשר וגם מה שקרה לאוניות. כן, כמובן היו הרבה ימים מיוחדים כאלה, למשל השבת השחורה ביוני 46 הייתה, היה מאורע מאוד חשוב ומזעזע שזיזה את כולנו. אני חושבת שפריצת אטלית הייתה בתקופה שאני כבר הייתי שם, ואנחנו מאוד התרשמנו. גם לא זוכרת... אבל איזה מאונייה זאת, אני לא בטוחה. טוב, אז עוד מאורע שזכור לי זה דוח ועדת החקירה והקצבת המכסה של 1,500 עולים לחודש לארץ, שהיא זיזעה את כולנו ו... ובאמת נתנה לנו איזו דחיפה חדשה ומרץ משנה לעבודה שלנו. מאורע אחר, תפיסת אחת האוניות בט"ו בשבט, מה זה היה? תשנ"ו. אני זוכרת שעם עם החברים שגרו איתי בבית, החלטנו לחוג את ט"ו בשבט, ואחד החברים הביא יין... יין איטלקי, וישבנו ושתינו ושמחנו, ואני באמצע המסיבה, בסך הכל הייתה של 5-6 אנשים, אבל זה היה ממש ט"ו בשבט החוץ לארצי, כזה עם זיכרון הארץ. אני הייתי צריכה ללכת לשעת הקשר הקבועה שלי עם הארץ, ואז נודע לי שהאונייה נתפסה, ואני זוכרת שעוד אסור היה לי... לספר על העניין בכלל, למרות זה שאנשים גרו איתי בבית אחד והיו שותפים לחלק מן העבודה שלנו, כל החלק של תוכן הקשר והמחבו המכשירים ועוד פרטים יותר סודיים אנחנו שמרנו בסוד גם מפניהם, פשוט כדי לא להעמיד אותם בניסיון במקרה שמישהו או הבית ייתפס. חשבנו שמוטב שמה שפחות אנשים ידעו את הפרטים הסודיים ביותר. ואני זוכרת ההכרח הזה להיות לבדי עם הידיעה שהאונייה נתפסה היה לי די קשה, מפני שעד אז רוב האוניות שהגיעו ארצה בכל זאת הגיעו בשלום. אולי זאת הייתה האונייה הראשונה שנתפסה, אני לא זוכרת. אמרת שלא סיפרתם לאנשים כיוון שרציתם לשמור את זה בסוד מפני אפשרות שיגלו את הבית, באמת גילו אותו פעם? או האיטלקים שמו לב למה שמתרחש שם? קשה לי להגיד מה האיטלקים או מישהו בכלל חשב על מה שנעשה באותו בית. הקשר עם אנשים בסביבה היו בעצם שלושה דרכי קשר. אחד היה בעל הבית, היה שמו אדון ויגנו, היה איש זקן מאוד שהוא היה בא לבקר בבית הזה, רק לעתים רחוקות. ואני לא חושבת שהוא ידע מה שנעשה שם, ואני גם לא חושבת שאכפת היה לו מה קורה. קשר אחר היה, לעתים ירדנו להשתמש בטלפון שהיה באותו בית של חמי המרפא, ששם גר זוג אחד, את האיש לא היינו רואים בכלל, לא היה תמיד בעבודה, והאישה איטלקייה פשוטה שלא התעניינה יותר ממה שידע ששם יושבים כמה פליטים מסכנים. הקשר השלישי היה שאחד מאנשי הצוות היה יוצא לשוק שבכפר לקנות מצרכי מזון טרי. מזון אחר היינו מקבלים דרך החברים שלנו, מזון שהגיע מן הצבא. בכלל באותה תקופה עוד היו הקצוות מזון באיטליה, וגם לנו, כמו לכל התושבים באיטליה, וביניהם גם הפליטים היהודים, היו מנות מזון מוקצבות, ואת המנות האלה היינו הולכים לקנות בכפר. אז גם שם הניחו ודאי שאנחנו עוד קבוצה של פליטים, כמו שהיו כאלה באלפים בצפון איטליה באותה תקופה, כך שאני לא חושבת שעוררנו במיוחד את תשומת הלב של האנשים בסביבה, שהייתה בכלל די דלה ביישוב.
קשר אחר לא היה, אז היה פעם ביום מגיע האוטו המסע הצבאי אלינו, שהביא ולקח את הדואר של המברקים והביא לנו את מצרכי המזון. מדי פעם היו מבקרים אותנו חברים מחברי הפלמ"ח, או שבא עוד אחד מהנהגים, מדי פעם היה בא גם יהודה ארזי, אבל גם הוא לא לעתים קרובות. כך שבסך הכל הבידוד של התחנה היה ודאי לתועלת בשמירת הסודיות. זאת אומרת שהעבודה המקצועית של הקשרים שם הייתה די מבודדת ועצמאית, אפילו משאר השליחים, ובאיזה מידה היה תאום, ובאיזה מידה הודעתם להם, או ביקשתם מהם הוראות. כן, העבודה הייתה לגמרי עצמאית, התפקיד היה גם לשדר ולקלוט את המברקים, וגם כמובן לעשות את עבודת הפינוח וההצפנה. זה לא הייתה שום עזרה, אבל גם באותה שנה גם העבודה לא הייתה כל כך מרובה ואפשר היה להשתלט עליה. גם לא היו דרישות רבות לשעות של חופש או לימי מנוחה, כך שאיכשהו הייתה נכונות לעבוד עבודה שלמה בלי בעצם שום בעיות מיוחדות. כשאני הייתי צריכה להגיע פעם העירה או לצאת לכמה שעות חופש שבועיות, היה בא משה ירושלמי להחליף אותי בתחנה, אבל אפשר לומר שחודשים רבים בעצם הרגשתי שאני לא יכולה לזוז, במילים פשוטות. עד מתי אתם קיימתם את הקשר עם האוניות, וממתי התחילו להתקשר איתם מהארץ? מתי איבדתם את הקשר איתן? האמת שאני לא זוכרת פרטים כל כך מדויקים, אבל בימים הראשונים להפלגה בדרך כלל הקשר היה איתנו, והיו מעבירים אותם לארץ לקראת סוף ההפלגה. אבל אני לא זוכרת בדיוק. ממי הייתם מקבלים את ההוראות של מה לשדר לאוניות, או איזה סוגי תשדורות הייתם משדרים להם? מסלול, דרכי התנגדות, טיפול במעפילים, בקשר למה היו התשדורות? עיקר העבודה של התחנה הזאת בעצם לא היה כל כך עם האוניות כמו קשר עם הארץ בכלל, וזה נגע גם לרכש וגם לרכישת אוניות וגם לבעיות היותר גדולות של ההפלה והציוד. הקשר עם האוניות היה בעיקר קשר, אפשר לומר, על שמירת הדרך של האוניות. כל זמן שהאוניות הגיעו בשלום ארצה, רוב ההוראות היו ניתנות להם עוד לפני הפלגה, וקשרים היו בעצם די פשוטים, פשוט כדי לדעת איפה האונייה נמצאת, מה קורה, אם הכל קשורה. אני לא זוכרת בעיות מיוחדות עם אוניות, בדרך כלל המלווים היו מנוסים במלאכת הליווי, והם היו בדרך כלל שניים, באוניות הגדולות אפילו שלושה, גם הקשר היה כבר מנוסה. הבעיות יותר מסובכות רק התחילו באמת בעונת תפיסת האוניות ותקופת ההתנגדות, תקופת הגירושים לקפריסין, שלמעשה היו אחרי זמנים, מפני שאני יצאתי בקטריאל יופה בראשית, אני חושבת בראשון ביולי 46, וכשיצאתי עוד לא היו מחנות קפריסין בשימוש. אני חושבת שכשיצאתי לדרך הגיעו לאיטליה הידיעות הראשונות על בניית המחנות על ידי הבריטים בקפריסין, ועוד תהו למה בעצם המחנות האלה מיועדים. לי נדמה, אם אני זוכרת נכון, שיהודה ארזי כבר חשד, אני לא יודעת אם הוא היה הראשון שחשד או אחרים חשדו, והוא רק מסר לנו על החשד הזה, שבעצם המחנות שהם מקימים שם מיועדים אולי למעפילים, אבל הם שמרו את העניין בסוד כמוס מאוד, הבריטים עצמם. בעצם אנחנו לא ידענו שמכינים לנו מחנות. אני זוכרת שגם כשהגענו לחוף חיפה, אחרי שכבר נתפסנו, וראינו במרחק, אבל עוד בנמל בחיפה, ראינו שתי אוניות בריטיות עם גדרות טייל, הבחינו שיש גדרות טייל ואנשים מאחורי הגדרות. אנחנו בשום אופן לא יכולנו להבין מה זה, ורק אחר כך התברר לנו שאלה היו אוניות הגירוש שכבר העלו אליהן את הפליטים של האונייה יגור שנתפסה
לפנינו, ואני חושבת שגם של הנרייטה סולד, שתי האוניות האלה, ושילחו אותן באותו יום שאנחנו הגענו לחיפה, שילחו אותן לקפריסין, מלא זה היה 13 ביולי. עוד בקשר לתפיסה וגירוש, ידועה לך, אני לא יודעת אם זה מזמנך או מהזמן שכבר היית בקפריסין ושמעת, טענה של הקשרים, בעיקר אלה שהיו על אוניות, שהעובדה שדרשו מהם להשיב הרבה על תשדורות, אני לא יודעת אם מהארץ או מאיטליה, סייעה לא מעט לתפיסת האוניות האלה. אני לא יודעת, אין לי ספק שבתקופה שעבדתי באיטליה, לא עבדנו הרבה בקשר עם האוניות. מה שנוגע לאונייה שבה אני הייתי, ונסעו אז במקביל שתי אוניות, האונייה כף ג' יורדי הסירה והאונייה קטריאל יופי, שהיינו צריכים להיפגש בדרך בלב ים, והיו צריכים להעביר את כל המעפילים מהאונייה שלנו לאונייה כף ג', ורק כף ג' הייתה מיועדת לנסוע ארצה, אנחנו היינו צריכים לחזור לאיטליה לפי התוכנית. בדרך המכונות של כף ג' התקלקלו, וגם בקשר בין שתי האוניות חלו תקלות, כעת קשה לי לומר, אבל נדמה שבגלל תקלות משני הצדדים, גם המכשיר שלהם היה מקולקל, וגם הייתה הפסקת מה באפשרות להתקשר מצידנו, את הבעיה של סוללות שאי אפשר היה למלא אותן. ובין שתי האוניות האלה, אז יגור, אין ספק שנתגלתה כשהיא עמדה ולא יכלה לנסוע, אבל נכון שבמקרה הזה היו ניסיונות קשר כושלים שאולי אפשר לומר שניסו להתקשר יותר מהרגיל, אבל על השאלה הכללית ששאלת אני לא יודעת להשיב. עכשיו הייתי מבקשת ממך לתאר אם את יכולה יום עבודה רגיל בתחנה במרים. אני לא זוכרת בדיוק, אבל אני חושבת שהיו שתי שעות קבועות לקשר ביום. כמו שאמרתי, לפעמים קשר נמשך שעות אחדות בגלל הפרעות התקשרות, הפרעות אטמוספריות. מספר השעות שעבדתי בקשר ממשי או בפענוח והצפנה היה תלוי כמובן בכמות החומר שהייתי צריכה להעביר, והחומר, המברקים הגיעו מהמטה, נקרא לו, מהמטה של יהודה ארזי באיטליה, במילאנו, נשלחו, וכל המברקים שהגיעו מהארץ אליו עברו כמובן דרכנו. אני יודעת שהייתי בדרך כלל עסוקה, היה לי קצת זמן לקרוא, קצת זמן ללכת לטייל בגן של הווילה שבה ישבנו, השתתפתי קצת בעבודות הבית, בישול וניקוי הבית יחד עם החברים האחרים שגרו איתנו. אני גם לימדתי אחדים מהם עברית, כל מי שרצה הייתי מוכנה ללמד אותו עברית, בדרך כלל השיטה הייתה עברית בעברית. עוד תפקיד אני ראיתי לעצמי, והוא לספר להם קצת על הארץ. וכאן בעיקר הייתי רואה שני נושאים גדולים עיקריים. אחד, אם אפשר לומר ככה, את הצד הטוב של הארץ, זה צריך לדעת, זה היה לפני 20 שנה, אבל בכל זאת את הצדדים החיוביים של הארץ, אבל גם את הקשיים או מה שעלול להיות קשה לאנשים שיבואו לארץ כאנשים חדשים. וכעת כשאני חושבת על זה, אני חושבת שבעצם זאת נקודה שאולי אז לא שמו אליה לב מספיק, כמו שגם עכשיו לא שמים אליה לב מספיק, עניין של ההכנה הרחבה יותר של אנשים שעמדו או עומדים לבוא לארץ, שהם יכירו יותר את התנאים מראש במידה יותר רחבה. אני חושבת שבאמת השתדלתי הרבה מה שאפשר יותר למסור לחברים האלה. ולא הרגשתם שהבריטים עוקבים אחרי הקשר שלכם או מנסים לתפוס תשדורות? היו להם אפשרויות לעלות על הגלים שלכם?
בתקופה היא לי לא ידוע על, על ניסיונות כאלה. לפני כן, באותה תחנה במילאנו, היה נדמה לי חשד שגילו את התחנה ושבגלל זה גם חשבו להעביר אותו ושמנסים לתפוס. לא נתפסו שום אנשים בתקופה ההיא. יש כמובן שאלה גדולה, באיזה מידה היו הבריטים מעוניינים או לא מעוניינים לתפוס את השירות שלנו. את זה אולי צריך פעם למצוא מישהו לראיין אותם. עכשיו הייתי רוצה לשמוע את סיפור התחנה שנפלה ליד מילאנו. איפה היא הייתה בדיוק? איך היא נפלה? למעשה אני רוצה לפרט את השאלות. על ידי מי נתפסתם? על ידי איטלקים או בריטים? אם אתם חשבתם שזה היה על ידי הלשנה? איך היה המאסר? איך תאמתם את זה עם יהודה רזי? ואיך היה השחרור? והניסיונות שלהם לחלץ אתכם בשלבים הראשונים? חלק מהפרטים חסרים לי, אני לא זוכרת הכל בדיוק. אבל אני זוכרת שכשאני יצאתי ממילאנו עם יוחנן זייד בג'יפ אל התחנה הזאת, יצאנו בעצם מפני ג'יפ קודם שנסע לפנינו לאותה תחנה והיה צריך לחזור, לא חזר, ואנחנו נסענו למעשה לראות מה קרה להם. התחנה הייתה בסביבות אגם קומו, אבל בדיוק אני גם כן לא זוכרת. בתוך יער, זה היה בית קטן, נדמה לי בית די חדש, שאם אני זוכרת נכון, אז היה דומה משהו למין שיקון חדש ולא מפואר ביותר של שיתאים למגורים, למשפחה, משהו די צנוע, בתוך יער, שאחר כך רצו להכניס בו כמה שינויים ואולי שיפורים שלהתאים אותו לתחנה. באותה תקופה נעשו ההכנות האחרונות לפני הפתיחה של התחנה וההפעלה שלה. אז הביאו לשם גם גנרטור שהיה צריך להיות מקור החשמל של התחנה. התחילו להביא כבר גם פרודוקטים לשם, ובעצם ישב שם זוג, בחורה שהייתה מהפליטים היהודים, נשתמש במילה הזאת, וחבר שלנו, אתם ישבו שם כזוג גם מטעמי הסוואה. הבחורה הזאת נועדה לעבוד בתחנה הזאת. קרישה, היה שמה, אני לא זוכרת את שם המשפחה שלה. אברהם רייס מכיר אותה היטב. משלנו, אני חושבת שאברהם רייס היה שם, אבל אינני זוכרת בדיוק. וכמו שאמרתי, אנחנו נסענו לראות מדוע הקודמים לא באו. אני בעצם הצטרפתי מתוך הרצון שלי לבקר בתחנה לפני זה, נדמה לי שלא הייתי שם. בעצם מבחינה, נאמר, עניינית, מחתרתית, סודית, לא הייתי צריכה להצטרף לשם, אבל בכל זאת הסכימו לצרף אותי ואני נסעתי. כשבאנו לשם, כבר לא זוכרת בדיוק איך זה היה, אבל שמענו כל מיני קולות שנראו לנו באמת חשודים ומשונים בשביל הבית הבודד והשקט הזה, וידענו שצריכים להיות שם יחד עם האנשים שלנו שנסעו באותו יום, 4 או 5 אנשים. והיו הרבה יותר קולות, וכשהתקרבנו יותר, ונדמה לי שיוחנן באמת היסס אם לגשת יותר קרוב או לא, ראינו שהבית נתפס על ידי שוטרים איטלקים. אני אומרת שוטרים ביסוס, מפני שלאיטלקים היו כל מיני שוטרים וכל מיני חיילים, וקשה לי לדעת כעת בדיוק איזה סוג של משטרה זה היה. בכל אופן, הם היו שם והם תפסו את הבית, והם גם נתנו לנו הוראה לנסוע יחד איתם. והם הביאו אותנו קודם לתחנת משטרה שלהם, ואנחנו הרגשנו מאוד לא נוח, בייחוד מפני שחששנו שאחרינו, אם יראו שאנחנו גם כן לא באים, יבואו עוד אנשים וגם הם עלולים להתאפס במלכודת הזאת. אנחנו רצינו להודיע למילאנו באיזושהי דרך בעקיפין, או ברמז, להודיע למילאנו שידעו שאנחנו נתפסנו ולא ישלחו לשם עוד אנשים. וניסינו לשדל את החיילים האלה, השוטרים האלה, שיתנו לנו מתחנת המשטרה שלהם לטלפן. הייתה שם גם בעיה של השגת שיחת חוץ למילאנו, והכל היה די מסובך, גם האיטלקית שלנו לא הייתה משובחת ביותר, והם לא ידעו שום שפה אחרת. בכל אופן,
בסוף הם הזמינו בשבילנו את השיחה, אבל השיחה לא התקיימה, וכנראה שהשוטרים שהזמינו בשבילנו את השיחה באמת לא חשדו שום דבר, מפני שאנחנו שמענו יותר מאוחר בתחנה אחרת, או שזה היה למחרת, שמענו שכעסו עליהם מאוד מאוד שהם הזמינו שיחה למילאנו, והם ניסו להתכחש ולומר שהם לא הזמינו שיחה, ועשו להם סקנדל גדול, והיה רעש עליהם סביב אותה שיחה שלא התקיימה. אחר כך הביאו אותי לתחנה שהייתה איזה מין מחנה מעצר של פליטים, לאו דווקא יהודים, דווקא לא יהודים, שהיה במשמר של אני חושבת גם של האיטלקים וגם של האנגלים, אבל אני לא בטוחה כעת, ובאותו חדר מעצר מצאתי את קרישה, אותה בחורה שהייתה בבית שלנו, שהייתה שם כבר כמה שעות קודם. אנחנו לנו באותו בית, הקשר ביני ובינה היה די קשה בגלל זה שאני רק יכולתי לדבר איתה בפולנית הדלה שלי, לא ידעה עברית אולי רק כמה מילים. בכל אופן אנחנו נדברנו שאני כמובן הייתי צריכה להיות גם כן פליטה יהודיה, ונדברנו שאני אהיה פליטה יהודיה שלא יודעת שום שפה אחרת, וננסה איכשהו להידבר בפולנית שלי, ואני אמרתי וזכרתי, אני חושבת גם כן אולי אחד הסיפורים של ארזי, שאם אני אהיה בצרה גדולה מדי, אני פשוט אנסה לשחק תפקיד של חירשת אילמת ולא לדבר בכלל. אחר כך הביאו אותנו לאיזושהי חקירה על ידי, לא בעצם עוד קודם, לפני שהגעתי לאותו מקומות, כשהייתי יחד עם יוחנן זייד, הביאו אותנו למשטרה הבריטית, מה שנקרא שם ה-FSS, וחקר אותנו שוטר, לא שוטר, חייל באיזשהו קצין בריטי מהמשטרה החשאית הזאת, ניסה לחקור אותנו. יוחנן היה חייל במדים, שנעדר למעשה מהיחידה שלו, אני לא זוכרת מה היה המצב של תעודת הנסיעה ותעודת המעבר שלו, בכל אופן זה לא היה כנראה לגמרי בסדר, ועוד היה עניין של איזה מעיל צבאי בריטי שיוחנן השאיר איפשהו, שלא היה לגמרי ברור מה העניין, ובגלל זה הוא היה צפוי למשפט צבאי. לפי שסיפר, נחקרתם גם על ידי איטלקים, גם על ידי בריטים, הרגשתם הבדל בגישה, זאת אומרת לבריטים נאמר היה חשש יותר מבוסס, הם ידעו לקשר אתכם לעבודה של עלייה ב' או בכלל במה הם חשדו בכם? זהו, לא לגמרי ברור לי במה הם חשדו. אני חושבת שהאיטלקים, בכל אופן אלה שאני נפגשתי איתם, שתפסו אותנו, אני חושבת שלא היה להם ברור בכלל מה כאן העניין. הבריטי הזה שחקר אותנו, הוא היה מרוגז מאוד, הוא שאל את יוחנן שאלות, ויוחנן לא הצטיין באנגלית, או שגם קצת עשה את עצמו טיפשי, והוא לא היה מרוצה מהחקירה שלו, הוא צעק עליו נורא. אני בכלל עשיתי את עצמי כאילו שאני בכלל לא מבינה אנגלית, ולא יודעת אנגלית ושום דבר. יוחנן ואני בינינו גם כן נמנענו מלדבר, מפני שלא רצינו שהוא ישמע שאני מדברת עברית, כי כל המצב היה די טיפשי, ואין ספק שהוא נראה טיפשי גם בעיני הבריטי הזה. יוחנן כמובן ניסה להגיד שהוא לא מכיר אותי, שהוא מצא אותי, שאני עצרתי טרמפ, ולהתנהג כאילו שזאת איזו פגישה מקרית לגמרי. אני לא עניתי ולא כלום, ואני זוכרת רק דבר אחד, שהוא הסתכל עליי ככה בעיניים חודרות וצעק, you little liar. אני לא הגבתי ולא אמרתי כלום, אבל הרגשתי די לא נוח. אחר כך הגעתי לאותו מחנה מעצר שסיפרתי עליו, שנפגשתי בו עם החברה השנייה, ולמחרת אנחנו נלקחנו לחקירה הזאת, בעצם אצל הבריטים, אבל היה שם מתורגמן, שלמזלי היה מתורגמן מאנגלית לגרמנית, והאנגלי שאל שאלות את החברה ואותי באנגלית, המתורגמן הזה תרגם
לגרמנית, היא ידעה גרמנית והיא תרגמה לי את השאלות שלו לאיטלקית, לפולנית. ואני חשבתי איך לענות לה בפולנית, שהיא תתרגם לו לגרמנית, והגרמני יתרגם לאנגלית. אז באמת ניסיתי איכשהו בזמן שנשאר לנסח תשובות בפולנית הרצוצה שלי. אני זוכרת ששמעתי שהגרמני אמר באנגלית לאנגלי השנייה הזאת, הוא אמר לו, לא מדברת פולנית בכל כך טוב, לא במבטא טוב. והוא כאילו, המסקנה שלו היה שהוא חושד שבעצם אני לא כל כך פולניה, או שאני לא יודעת כל כך פולנית. ועל זה האנגלי ענה לו, כן, אני יודע, היא יהודי, אני יודע שהיא יהודיה, זה לא חשוב. וככה יצאתי איכשהו בשלום מן העניין הזה. לא היה לו מתורגמן ממש לפולנית, אני חושבת שהייתי צריכה באמת לשחק את התפקיד שלה. אחרי שתילמת, אני לא יודעת מה היה קורה. אחר כך אנחנו היינו באיזה מין מצב של, היינו צריכים להופיע פעם בשבוע במרכז הפליטים בויה אוניונה, מה שנקרא אז, והיינו רשומים שם את הבחורה ואני כאילו תחת פיקוח, תחת משמר. אני לא יודעת אם אי פעם הם ניסו להתחקות, אם אנחנו באמת מופיעות שם, אם מכירים אותנו או לא, כמובן שאחרי ששחררו אותנו, אחרי אותה חקירה משונה, כמובן שהאנשים שלנו דאגו שידעו עלינו במרכז הזה של הפליטים, ושיהיה קשר במקרה שינסו לחקור אחרינו. לי נדמה שאף פעם לא ניסו להתחקות שוב אחרי הצעדים שלנו. כמובן ששאלנו את עצמנו אז, איך זה ייתכן שאם היינו כל כך קרובים ליצוד על ידי הבריטים, איך זה שהם לא ממש שמו יד על כל העניין. ואז אני זוכרת, ההסבר היה שהבריטים עצמם שהיו אז באיטליה, היו כל כך מעורבים בהמון עסקי שוק שחור והברחות וענייני כספים, שהם בכלל לא רצו להתחיל לערב גורמים גבוהים יותר או מפקחים עליהם בטריטוריה שלהם, מפני שאז הם היו מוכרחים להתגלות כפושעים לא יותר קטנים מאיתנו. זה היה ההסבר שניתן אז, שדעתי הוא די מתקבל לדעת, אם לא הסבר יותר רציני, שאולי גם בין אנשי הפוליטיקה הבריטים היו כאלה שלא היו מעוניינים. שאולי גם בין מי שקבע את הפוליטיקה או את דרכי התגובה ודרכי המלחמה בנו הבריטים, אולי גם ביניהם לא היו דעות אחידות, ואולי היו כאלה שהעדיפו להעלים עין ולא להתנגש התנגשות ישירה, בכל אופן לא במקום ההוא ובזמן ההוא על אדמת איטליה. פה ודאי יש דברים יותר מסובכים מה שאני יכולה להגיד. את יודעת על יסוד איזה אשמה הם מסרו אתכם? כלומר, הם ודאי לא חשדו שזה תחנת קשר של עלייה בית. מדוע פתאום הם פעם ותרו את האנשים בתוך הווילה? מה היה חשוב בזה? אני לא יודעת מה בדיוק הם חשבו, אבל הם ודאי חשבו שיש פה משהו שחורג ממגורים בווילה רגילה. הם הביאו לשם שני גנרטורים וציוד וכמויות יותר גדולות של מזון. אין ספק שהם חשבו שפה מנסים לעשות איזשהו מרכז לאיזושהי פעולה יותר גדולה. האם ידוע לך איך שחררו את החיילים אחריכם? חלק מהם לא השתחרר כל כך מהר. אני חושבת שיוחנן ואינן זוכרת מי עוד יושבו די הרבה זמן במעצר. האם במשך המאסר יהודה או מישהו אחר מהמרכז ניסו להתקשר אליכם כדי פחות או יותר להורות לכם מה לומר בזמן החקירה או במקרה של שאלות צפויות? אני הייתי עצורה בסך הכל יום או יום וחצי, כך שבכלל עוד לא הספיקו. על הקשר עם שאר העצירים ודאי יש הרבה לספר, אבל שוב, לא אני המקור. זה היה אז, באמת, זה היה אז.
רציתי עוד לחזור קצת למילאנו, נאמר, וידוע לי שגרת קצת בביתה של ויטוריה קנטוני, אם את יכולה לספר עליה משהו. בעצם גרתי בבית הוריה, וגם היא וגם אחותה ליה היו עדיין גרות יחד עם ההורים. ההורים היו כבר אנשים לא צעירים, וזאת הייתה בעצם הפגישה הראשונה שלי בימי חיי עם יהודים איטלקיים ועם בית איטלקי בכלל. אני זוכרת שהם קיבלו אותי בחמימות רבה מאוד, למרות שלמעשה לא הייתה בינינו כמעט שפה משותפת, כי הם דיברו איטלקית, אני חושבת שדיברתי איתם קצת אנגלית. זה היה בית חם ונחמד, וגם הם התייחסו אליי יחס מיוחד קצת כמו לאיזה ילדה שבאה מן הארץ שהם אף פעם לא הכירו משהו דומה לזה. אני זוכרת... לא, משפחה אחרת. יש הרבה מאוד קנטוני באיטליה. את מתכוונת רפאלי קנטוני שהיה יושב ראש הקהילה, לא, הם לא היו קרובים. אבל היו להם עוד שני בנים, שני אחים של ויטוריה, מרצ'לו, ונדמה לי השני שמו היה גם כן רפאלי, שעבדו גם כן בקשר איתנו ועזרו הרבה לעבודה שלנו. אחד מהם היה רופא, השני היה עיתונאי, אני חושבת. אני זוכרת שאז הייתה תקופה עוד של צנע באיטליה ונקודות מזון, והיה גם קר ולא היו די פחמים, והיה קר מאוד, וגם הלבוש היה די דל, והיה גם קשה וגם לא היה, גם לנו לא היה בעצם כסף בכלל, והיה לי קר, וויטוריה פגשה אותי ערב אחד לפני הבית והכניסה אותי לאיזה בית קפה שהיה בקומה הראשונה של הבית, והשקטה אותי ביין חם, ונדמה לי שזה היה הלילה הראשון שהיה לי חם בתקופה ההיא, ואני זכרתי לה את זה כמשהו מיוחד, אבל בכלל זה היה באמת בית חם ואוהד מאוד. בזאת סיימנו את השיחה הראשונה, תודה רבה. הלו, הלו, מה נשמע? עכשיו דיבי. אך תראה. קוריקו. עכשיו דני. צלו. וגם הפ. פתוח גם הרמקול. קורקו, פעם היה טיפש. די מספיק. כן, החלטת ניסיון במהירות 3.75 על איזה מכונה זה? על מכונת VM ניסיון בג'לו זה יבוא מיד.
אחרי הצהריים הוא איבס את עצמו ורשם. עכשיו זה מקליט. טוב, המשך הרעיון עם איה מאיר. כפי שסיפרת, אתם התחלתם במין פעולת ארגון ספונטנית בין הפליטים. רציתי לדעת אם היה איזה תכנון לזה, כי אתם למעשה הייתם השליחים הראשונים שבאתם איתם. לא נשלחתם מארץ, אבל באתם איתם. ועד כמה שאני יודעת, קיפי קיבל את הפיקוד כאילו מטעם ההגנה על כל מחנות הפליטים. רציתי לדעת אם היה לכם איזה תכנון כדי לארגן אותם, כדי למנוע אותם מחיי בטלה או ניוון, או שסתם התחלתם פעולות ארגון קטנות. מעצמכם? התחלנו פעולות מעצמנו. עמדנו בקשר עם קיפי ועם החברים האחרים שהיו במחנה 55, וגם דוקטור שיבה שיתפנו בהתייעצויות שלנו, אבל הרגשת האחריות על המעפילים והרגשת הצורך לעמוד בראש הארגון הזה הייתה הרגשה שנראתה לנו טבעית בעצם, וגם הם בפנייה שלהם אלינו, מה שהם ציפו מאיתנו, למעשה ציפו שאנחנו ניקח את האחריות לידינו, וגם היינו גם המוצאים והמביאים, אפשר לומר, גם בקשר עם הבריטים, גם בתוך המחנה שלנו, כל אחד במחנה שלו, וגם בממדים יותר גבוהים, וזה גם בעזרת או בשיתוף עם קיפי וכל הפעולות שנעשו אחר כך בדרג יותר גבוה. רציתי לשאול גם מה בדיוק היה הקשר עם הבריטים, עם איזה דרג היה לכם קשר, ועד איזה מידה הם התערבו או לא התערבו במה שנעשה בתוך המחנה פנימה? במה שנעשה בתוך המחנה ממש הם לא התערבו, הם להפך, הייתה הרגשה אפילו שהם די חוששים או לא אוהבים להסתובב בתחום המחנה או בין האוהלים בעצמם, לעתים חוקות ראו מישהו מהם. הם היו השומרים שמסביב למחנה, הם עבדו במטבח או באזורים הציבוריים שלהם, במרפאה, אבל חוץ מזה לא ראו אותם. היו אחראים על המטבח, אחראים על ההספקה שאיתם אנחנו באנו במסע ומתן, לא אני אישית. את יודעת מי היו מפקדי המחנות הבריטים? טוב, עכשיו בקשר להמשך הארגון, התחלתם באיזה מחשבה לארגן אותם או לצרף אותם איכשהו למסגרת ההגנה? הם היו מאורגנים בעצמם בקבוצות שלהם, אבל לנדמה שבחודש הראשון על זה עדיין לא דובר, גם לא חשבנו על לא ידענו עוד על אורך הזמן שהם יצטרכו לשהות שם או שאנחנו נצטרך לשהות שם. הדברים האלה רק התארגנו במשך הזמן. במשך הזמן שהיית שם התחילו להוציא אנשים מהמחנות? כי נדמה שבהתחלה הם התחילו להחזיר ילדים או משהו מעין זה. לא, עולים נדמה לי שלא הוציאו בתקופה שאני הייתי, אולי רק את נדמה לי שאפילו לא את הילדים הקטנים מהנרייטה סולד, בעצם ילדים ממש היו רק באונייה הנרייטה סולד, נדמה לי שכל החודש אני הייתי בקפריסין הם עדיין, כן נדמה לי כך. ולהוציא עולים עוד לא התחילו בזמן שאנחנו היינו שם, אבל אנחנו לפי ההוראות מן הארץ התחלנו עוד, הוחלט שרק חלק יישאר בתוך המחנות, בינתיים נוספו במשך החודש הזה נוספו עוד מלווים שבאו עם עוד אוניות שנתפסו במשך הזמן, וגם עוד מחנות התחילו להתמלא, ולאט לאט התמלאה כל השורה הזאת של חמישה המחנות. אז כשכבר היו הרבה שליחים במחנות, וגם הארגון מלמעלה פעל יותר טוב, עניין המזון, העזרה הרפואית, שירותים שהתחילו כבר לפעול בצורה יותר מאורגנת ומסודרת, אז הוחלט שחלק מן השליחים הישראלים יצאו מן המחנה, מפני שהם היו דרושים לעבודה להמשך העבודה בחוץ לארץ, וככה התחלנו אנחנו לצאת מן המחנה, כל זה היה לפי ההוראות מן הארץ. הייתה הוראה מדויקת מי יצא ומי יישאר, או שזאת הייתה החלטה פנימית? לי נדמה שהייתה הוראה מדויקת מי יצא ומי יישאר, אבל בתיאום איתנו. עכשיו הייתי רוצה שתספרי לי על תכנון הבריחה וביצועה. הבריחה שלי? או גם של אחר. לא, בדרך שלי רק אני יצאתי. אני יצאתי במקום אחת המתורגמניות שעבדה בבית החולים שלנו, הסגור, שהיה בתוך בית החולים המרכזי הבריטי בניקוסיה. נסעתי
באוטו שנסע עם מבקרים לאותו מחנה, והיה לי רישיון של המתורגמנית הזאת, היא נשארה במקומי במחנה שלנו. ושם אני נשארתי, ובערב אני יצאתי פשוט מתחומי המחנה הסגור בעזרת ה... ולאותן מתורגמניות הייתה פחות או יותר כניסה ויציאה חופשית למחנה בעזרת הפסים המיוחדים שהיו להן, ואני יצאתי וחיכו לי מחוץ למחנה של בית החולים הגדול הבריטי, שורה פישמן, שהיה השליח מן הארץ במכונית, וכך יצאתי מן המחנה. את החודש שלי בקפריסין בחופש אני ביליתי בבית שהיה של עובד סולל בונה ישראלי שגר שם עם המשפחה שלו, אבל באותו חודש הם נסעו לחופשה לארץ והשאירו את הבית לרשותנו. אני הייתי שם, זלמן פרח ומלכה רופא שהייתה האלחוטאית על האונייה יגור. זה היה בסביבות פדולס על בהרי קפריסין. נדמה לי שגם אליעזר טל ניסה להימלט אתכם ביחד, אבל נכשל איכשהו. אני כבר לא זוכרת מה היה העניין, הבריחה הראשונה שלו, היציאה הראשונה שלו מהמחנה הייתה יום או יומיים אחרי שהגענו למחנה, הוא ניסה בעצם לברר את הטופוגרפיה ובכלל את כל התנאים סביב המחנה ומחוץ למחנה, ואחר כך הוא חזר למחנה ביוזמתו, לא שהעניין נכשל, אלא הוא פשוט רצה קצת להתמצא מה נעשה מסביב למחנה. יותר מאוחר הוא היה גם כן בין אלה שיצאו, אבל יצאו בסך הכל באותו שבוע או תוך 10 ימים, יצאו 16 מן ה... או בכל מיני באותה תקופה, יצאו 16, 8 נסעו חזרה לאירופה ו8 נסעו לארץ, שאני הייתי ביניהם. האם התושבים בקפריסין סייעו לכם או ידעו למה הם מסייעים, ואם כן במה? המקרים שידועים לי הם בתוך המחנה בעצמו, שפועלים שבאו לעבודות בנייה בתוך המחנה, היו מוכנים פה ושם להוציא איתם את הבחורים שלנו, כשהמכונית שלהם עזבה את המחנה לפנות ערב. אני חושבת שהם, אולי לא בדיוק, אבל פחות או יותר ידעו מה הם עושים. גם באי, נדמה לי שבכל המקרים שניסו או שהזדקקו לעזרה שלהם, זכו לעזרה. עשו את זה כמעשה אנטי-בריטי, בכוונה? אולי צירוף של מעשה לטובת מישהו שהוא אנטי-בריטי, אולי לא כל כך כמו אנטי-בריטי שלהם. אני לא יודעת באיזה מידה הם היו מוכנים להסתכן, או באיזה מידה הם הרגישו את עצמם פעילים אנטי-בריטיים. נדמה לי שיותר עזרה למי שפעל במחתרת אנטי-בריטית. כיצד הייתה דרך היציאה שלך מקפריסין לאחר השהייה בבית המבודד ההוא? אנחנו... שלושתנו שהיינו שם יחד ועוד 5 אחרים שנדמה לי ברחו באותו לילה אולי מהמחנה, אנחנו התקבצנו לא רחוק מלארנקה ובאנו לחוף, ושם הייתה ספינה שסמק נדבר עם המלאך שלה שיביא אותנו בשכר די הגון ארצה. בעצם היו שני ניסיונות כאלה. ניסיון הראשון נכשל, וזאת הייתה פרשה עגומה מאוד שבה אנחנו התרוששנו בדי הרבה לירות אנגליות שעמדו לרשותנו. זה היה סמק נדבר עם אחד הבעלי הסירות האלה שיקח אותנו ארצה, ורק ברגע האחרון כשממש התחלנו לעלות מהסירה אל מסירת משוטים קטנה שבה ירדנו מן החוף אל אותה סירה שעמדה במרחק כמה עשרות מטרים בים, התחלנו לעלות עליה, ואז איכשהו התברר לסמק שהוא לא סומך על אותו ערבי, והוא החליט ברגע האחרון שאנחנו לא ניסה איתו, הוא חשש שהוא עלול להסגיר אותנו. הכסף שלנו, חלק מהכסף לפחות, כבר היה בידו, והוא נמלט, והייתה רדיפה דרמטית מאוד של סמק, והיו עוד חברים, יצחק הקטין היה ביניהם, שרדפו אחריו, אבל לשווא הם ברחו ללב ים, והם רדפו אחריהם בסירה... הם יספרו את הסיפור. אחר כך, רק אחרי כמה ימים נמצאה סירה אחרת שלקחה אותנו עד הארץ. גם כן היו כמה רגעים שחששנו שהם לא יביאו אותנו אל חוף מבטחים. הם רצו לעלות לביירות ולא לעבור את גבול הארץ. ברגע האחרון נחז אותם
פחד מפני הבריטים, מה שהיה צפוי להם, שלמעשה הם היו באמת צפויים לעונש, לא הם היו נתפסים. הסוף היה שבמקום לבוא בלילה לנהריה, אנחנו באנו לנהריה לאור היום, אבל הכל עבר בשלום. כיצד היה סיום פעולה שלך בעלייה בית? את חזרת והתקשרת לפלמ"ח או למוסד, והאם הם לא ביקשו ממך להמשיך לעבוד בקשר? ברור שמסרתי דוח על העבודה שלי והיה סיום לעבודה, אבל אני לא זוכרת בדיוק את כל השיקולים, אבל בתקופה החלטתי להתחיל את הלימודים שלי ואז סיימתי את העבודה. בשלב יותר מאוחר אני יצא לי שוב לעבוד בקשר וגם בליווי אוניות, אבל זה היה כבר בתקופת מלחמת השחרור. ובזאת סיימנו, תודה רבה לך.